מדינת ישראל, השנה היא 2021. לאחר שנים של חוסר אמון בממשלה, מודל הדמוקרטיה הוכרז ככישלון מוחלט. על מנת לבחור את ראש הממשלה הבא, יש רק פתרון אחד, ללכת מכות. חמוצים! זה שפל למדה! השתגעתם! סיגרי! השתגעתם! זה שפל! מי יהיה ראש הממשלה הבא? רק אתם תחליטו. למדה! חמוצים! בחרו מתוך 4 אנשים שאנחנו לא סומכים עליהם בכלל. תקשורת! חמוצים! אנחנו הפעם הולכים להכרעה. יאללה, איזה סחיה! מבסיסי לי לכלכלה. שחקו ממש כמו פוליטיקאים אמיתיים. למדה! הוא גמור! זה נזק. סיגרים! בכנסת, בכותל, בהבימה, בבלפור. כנסת קומבט. אין כמו ישראל. 4, 3, 2, 1